משהו ככה. בעיקר שנשמע את הרב. היום אני מדבר על זה עכשיו, מובן מצד המצב, שמה יהיה ברוכה שכתוב פה שדומה לתיקן את זה, אבל זה כמה דברים. קודם כל, לא, זה סגולה, מה זה המאה ברוך ישראל? וגם מה מיתו, ואח שתיקן מאה ברוך ישראל, הפסיק. לא מה מיתו ולא מה מאה ברוך ישראל פותר את זה. מה התיקון של מאה ברוך ישראל? לא מה זה עוצר את המגפה. וגם, מה זה נגיע היום? אני נפסיק בשביל המורח, אבל היום, כל יום סיפור, בסדר, נו, את הסיפור שהיה, מה צריך עכשיו? אני לא מדבר עכשיו על המצב עכשיו, כמו ממש קורונה, אבל לא בכלל, יש שיר בשביל המורח, כל יום מה יברוכס, בגלל שהוא פעם סיפור כזה. אבל מה פשוט בזה? אז קודם כל, בניגלב, הלבוש אומר משהו מעניין, שלא ממתו, ולא מהברוך עשוי הפתרון הזה, בגלל שהם לא הכירו בטויבה שהקדוש ברוך הוא השפיע עליה. באותיות פשוטות, הם לא ידעו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן להם. וזה יבוא היום, שלא יהיה השפעה. אתם לא מכירים מה טובה, אז אני לא נותן לך. מה הפתרון? עוד לא דומה, תגמי ברכות. מה זה מה ברכות? שאדם כן יהיה לו הדוע להוריד את לקדוש ברוך הוא על כל דבר, שזה מה ברכות. עכשיו, הבאך, מישהו שם, בכל כך מאוד בקצרה, אבל זה הכוונה, שזה נגע כל הזמן, זה לא היה כוס. זה נגע כל הזמן. עכשיו, להבין את זה יותר בעומק, אני רוצה פה להקריא משהו מהשלו. יש בשלו, יש שער אויסיס. ובחלק ראשון, מי שמכיר קצת את השלו, ובחלק ראשון יש שום תולדס אודם, עשור ממורס, ויש שום שער אויסיס, לא יכול פי אלו בייס, ויש שום אוס קוף. אוס קוף, אלו בייס גימל, אויסיס. יש באוס קוף, אז בהשלו, שיציאו בחיפה, יש כל מיני מדורות בשלו, לא כולם אותי דבר, אבל איפה שמצא את זה בסקוס, הרויסיס, אבל בצוע של חיפה, יד רמה. זה הצוע הכי אחרונה שאני יודע. אז פה זה באוס ריש מם דלת. יש פה הריחס על כל הנויס הזה של הברוכס. זה שתי דפים על הנויס של הברוכס. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. יש הרבה לדבר על זה, אני לא יודע אם נגמור את זה היום, אבל קודם כל, בוא נתחיל. קודם כל, יש גמורה בברוכס, בקיץ מבורכן, כולן הן למהיר מזה בלוי ברוכה מועל. זה כמו קור מילה, אדם הן מקודשן, כן? זה לא חייבי קור מילה. כתוב, לא, לא, כתוב שם רוצים לא יום. שם רוצים לא יום. כפעם כתוב, אורץ נוס לבני אודם, אורץ שחר כתבור שלנו נוס לבני אודם. לא, גמורה, מה גמורה מתארץ? כאן קודם ברוכה, כאן לאחר ברוכה. אדם, עושה ברוכה, בזה הוא קוינה את המייכל מהקודש ברוכה. כך גמורה אומר ברוכה, שם. זאת אומרת, שהאדם נהנה בלי ברוכה, עד יש שם שחר גמורה, אומר הבחני לבר פופה, כל הנהן הם נוהים לזה בלוי ברוכה, כי לגויז לך לשברכי ולכנס את הסור. אז זה הנקודה, אני רוצה להתעכב. מי יש לנהן הם נוהים לזה בלוי ברוכה, כי לגויז לך לשברכי, וגם גויז לכנס את הסור. מגי פוסיק, גויז לאובה ואימוי, ואימר אין פשע, חובר היא לאיש משחיס, הוא חבר לאיש משחיס. וזה אוביב, אוהב זה הקודש ברכי,
אם הוא ידי כנסת ישראל, ומי זה איש משחיס, ירוב בנבות, שאיש חיס אססוע להביאים שבשמיים. וקודם כל, בלי פירושים, בלי להיכנס לשום דבר, הגמור עצמו זה פשוט דבורים מעבילים. אדם נהנה מראים זה באוכל, אז פשוט הגוזלם, הם גוזלם את הדבר אחר. כי לגויסל. ולכל אלף שרשוב שיגד אותה, טוב עוד מעט נראה שאוהים לך דבורים, אבל בפשטס, יש תשוב בשלומי קליגר, יש תשובה, תשובה מעניינת, אדם ש... אוכל מצה בליל פסח בלי ברוכה. ואני כמצבו בלילה אולי, כי גזייל, אדם יגזול מצה, יאכל אותו. אז אני כמצבו בלילה, הוא גוזל, הוא גוזל מקדש ברוך הוא. עד פעם, עושים את זה בצד אפילו, אבל בגמרא כתוב שגוזל מקדש ברוך הוא, גוזל בכנסת ישראל, ומחבל ירוב בנבות. ירוב בנבות זה סמל של חויטי מחטה, ירוב בנבות היה שהוא עושה עגלי זוע, וזה סמל, סמל שנזכר לרום ולחרפ, ירוב בנבות, חויטי מחטה. ירוב בנבות. מה זה שם? קודם כל, מה הפשעת גויזל הקדשבור? יש פרש שאומר גויזל, הברוכה גויזל, יש בי כמה פירושים מה זה גויזל, כך רשם הוא פרש. אבל יש פה פרש מהשלו, מה זה גויזל הקודש ברכי? אז השלו אומר ככה. תקשיבו טוב, כמו שאין לכם ספרים, אז אני מאמץ לכל אחד שיקח אחר כך שלו, וימד זה בפנים, זה דבור אמנם שמעבילים. אם אדם ילמד את זה, אז הוא יתפל על אחרת ויעשה ברוך אחרת. אז השלו אומר ככה, קודם כל פיפשט, ידוע, אני אגיד כאן בפה נקודה. אדם הוא איזה ברוכה או לא איזה ברוכה, חולה ברוכה זה מדרבונן, סך הכל זה מהתוי רק בהחסמות מדרעייס, שעה ברוכה זה מדרבונן, סבורה. אבל יש הרבה יותר עמוק, זה כמו שהיה ידוע מה שאלתרבן, אקסידם ונגד אקסידם, לא ממריחים בתפילה, תפילה זה מדרבונן, תוי לזה מדרעייס, שבזמן הזה ללמוד, ידוע שיש מכתב אלתרבן, מכתב מפורסם, שאלתרבו כותב, אלה שאומרים תפילה דרבונן, לא רואי מאוירוס מימיים. ביטוי נורא. לא רואים את הרב ברור במצלמה. הרב. מה? כן. לא רואים את הרב ברור במצלמה. נו, תאמין מה, תאמין. שומעים, כן? עכשיו? כן. אוקיי. שומעים טוב? כן. טוב, שומעים? אוקיי. כן, עכשיו יותר טוב. אוקיי. לא מלאבים מיוס מימיים, לא אמרו. אז מה הנקודס על פה? לא, עכשיו לא שומעים בכלל. שומעים? לא שומעתי. לא שומעים עכשיו. בואו נעשה עד הפעם בגדול. זה לא יודע שומעים, יותר זה יוצא לעבוד, בבוקר לא עבד פה. לא יודע מה אם אני מכשיר את זה עכשיו, טוב? אולי... אני מנסה עוד הפעם בגדול, תחבר את זה. לא בפנים... לא יודע, אין לי מושג. אוי, חגית, זכת בומני סביקוב. ישראל, תדאג שיהיה לרב רמקול, אפשר לחבר רמקול גם, אם אני לא טועה. עכשיו שומעים? כן. כן, שומעים יותר טוב. שלוש מאוד, אני כמעט לא שומעים את זה. לא יודע מה זה, לא יודע. לא, אני כפה.
מה הנקודה? הנקודה היא, נכון שתפילה זה דרבונן, אבל תפילה זה מייגל אהבה ואירה, זה המון, זה המון דברים בתפילה. אז עצם אני צריך להתפיל את דרבונן, בסדר? אבל יהודי מתפלל, חוץ לזה מה שכתוב בגיד התוירה, שזה נשמע של כל התוירה מצוות, יש ספר יסוד עבודה, הרב מסלונם הראשון, שום יש ממש ומערך בזה בריך וגודל, שכל היד גימליטרים, הכל יש בתפילה. אז מה פשוט תפילה דרבונן? זה לא דרבונן, זה בעיקר כמה מצוות הרייסס. הקופונן מנגע לניוניין, אבל שלום אומר ככה, יהודים שאיזה ברוכה, ברור שזה אם אדם מכוון מה שאומר. אם אדם מכוון מה שאומר, אז קודם כל יש לה המונה, מה אומר? הוא אומר, שאלתם לי בגולה. בואי לפריה, בואי למה יצא לך אומר, בואי פריה, בואי פריה דומה, מה הוא אומר? שאלתם שבור, שהוא בורא את הדברים האלה. זה ביטול של המונה. הנכון שניסך ברוכה זה דרבונה, בסדר? אבל בשעה שהיא עושה ברוכה, התואר לא יחייב לעשות ברוכה, חזל חייב, פיין. אבל אחרי שהוא עושה ברוכה, מה הוא עושה עכשיו? הוא אומר, מה קודם שברכי? מה הוא אומר? שברכי, בורא את הכל, בורא את הכל, בורא את הכל. זה מובן? שומעים? הלו? זה מובן. אני רוצה פה משהו נפלא. שיהודי שעושה במשך היום ברוכות, כל פעם שעושה ברוכה, ברור, אם הוא מכוון מה שאומר, אם אדם עושה מצווה של מלמוד ולא חושב על כלום, אז לא עושה כלום. אבל אם אדם מכוון, הוא מקיים מצווה של המונה, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא ביטוי של המונה. מה יש יותר גדול מזה? אז אם יש אומר כאן, זה פשוט גויזל לקדוש ברוך הוא, מה זה גויזל לקדוש ברוך הוא? זה פשוט גויזל. גויזל הפשט, אני קורא את הלוש בפנים. ידוע כי המבור אחר הפיירס, הוא הלך את מענו הסוילום, כבר הועידה בדעתו, כי הבוריס בורך אשר היא, מבור אחלוי, היא המשגיח והיא המנהיג הכל וסיבוס הכל. נכון שיש גלגלים, יש כחוב, יש כל הטבע, אבל הטבע סך הכל גר מיד החוצר. מי שלא, מה מבינים את זה? שמי שלא יברך, אז הוא לא ימידה בכל זה. זה הפשט, גויז לקודש ברכי. מה זה גויז לקודש ברכי? כרשום הנהנם בלוי ברוכה, גויזלים ושוללים השגוחה מיוסי ברשיס. מה הם אומרים? מה זה גויזל? אדם לקח מאחד ולקח את זה לעצמו. ולקח עם הבלבית שלו. אדם לקח מהקודש ברכי את הנהגה, ונתן את זה, אלא קחו מזולס. מה אומר? שקחו מזולס, הם עצמיכם. אז זה גויזל, זה פשוט גויזל לקודש ברוך הוא. שברוך הוא יסיב הראשונה, ומה זה אוביב, כתוב בפוסק, כמו רבי פוסק, גויזל אוביבימוי, אוביב זה הסיב הראשונה, הקודש ברוך הוא הסיב הראשונה, אז גויזל אוביב, ולקח מהקודש ברוך הוא, אתה הסיב הראשונה. שאמר זה כנסת ישראל, גויזל לקודש ברוך הוא, גויזל לכנסת ישראל, זה כתוב שתי דברים, מה זה כנסת ישראל? מישה, נו יתאין, גוילי למניאס הטויב מהאימא, כמו שרש אומר, כשחותים הפיירס לויקים, אז מה הוא גורם? לא הפיירס לויקים, אז פה אומר מה שהשלום אומר, מה שהלבוש אומר. למידה כנגד מידה, מישה אין מוידה בטויבס הטויב המייטיב, אז רואה שימני ממני המייטיב הסתבוסו. אם אדם לא מכיר בטויבה, אז יש בורכי, משל מול מידה כנגד מידה, אתה לא מכיר, בסדר, אני לא נותן לך. זה לא אוינש, זה מידה כנגד מידה. אז במילה, הוא לא יקבל השפעה. במילה, אז גויז לכנס ישראל. זה הדרך הפשט. בקיצר, אני מסכם עוד הפעם, וגמור כתוב כל ההם אלה מזה בלה ברוכה, כי גויז לקודש בורכי ולכנס ישראל. מה זה גויז לקודש בורכי? כי בזה שכן עושה ברוכה, אז הוא אומר שמי משפיע, מי נותן את כל
כל התבואה הזה וכל היבול הזה ואת הכל, הקדוש ברוך הוא נותן. והוא גוזר את זה ממני, זאת אומרת שהוא מייחס כל ההשפעה על הכחון למזורס. זה פשוט אובי, מה זה אובי? אובי זה הסיבה, הסיבה להבן, הוא גויזל, הסיבה, מה הקדוש ברוך הוא? מה זה כנס ישראל? בגלל שמידה כנגד מידה, אם אדם לא מכיר בטבע, אז הוא אומר, לא, אין השפעה. אז הפיירס לויקים, כמו שרש אומר. זה פרש אחד. זה פרש הפושט. עכשיו הוא מפרש זה על פי הקבור יותר. או מכולם? מה? פיירס לויקים, זה ממנו או מכולם? תקשיב, הוא לא נכנס לזה, אבל ישראל נראה עם זה לזה, משתם זה משפיע לכולם. זה הכל על פי ניגלה. עכשיו הוא אומר על פי קבולה. זה הכל ברור ומובן. לא צריך לבעל. מי שיודע קצת חסיד, זה יבין את זה מאוד פשוט מאוד. וכל יום על כך, הוא מדבר כך. ידוע ש... הרב, לא רואים את הרב טוב בתמונה. לא רואים. עכשיו מצוין. אבל עכשיו שומעים גם כן? שומעים. אוקיי, עכשיו ככה. ידוע מה שכתוב, ש... זה נויס שלא בשביל עכשיו, אבל נויס ויכוח גדול. התאלת, מי מרוויח מתוירי מצווס? התוירי מצווס היא בשבילנו או בשביל הקדוש ברוך הוא? בוא נגיד ככה. בקיצור, הנקודי, הסיסמה, אולי לא יודע מה מילה מדויקת, אבויד צוירת גבויה. יש את ספר אבויד הקודש, מרמייר גבי, המגדול המקיבולים, הוא היה לפנארי, וכולם מביאים אותו, המרל, השלו, הרשת חוכמה, כולם מביאים אותו בחדוס קודש. הוא היה מקול מאוד גדול. לפני הרי הוא היה המזרח של הקבול. לא כך יהיה הרי, אז הוא תופס את כל המזרח, אבל עד הרי הוא היה, הוויזה קודש, זה היה הספר. יש ספר שעולה ממני, יש ארבע חלקים. כל הספר, הוא מנהל שום מלחמה גדולה עם החוקרים. ומחיח מחזל שתוירי מיצה זה צורך גבוה. קדוש ברוך הוא סידר את הבריאה, אנחנו יודעים מחסידס, שכל היסוד מפרנס הלווין שבשמיים, יש את סיפור עם הבעל שם טוב, זאת אומרת, כאילו מכיר מה זה סיפור, שכל מכיר את הסיפור הזה, עם הפורש הזה, ששאל אותו איך הולך לפנוס, איך זה, והוא לא רוצה לענות לו, אבל בשם תאום אמר לו, אתה הולכה איך מהקדוש ברוך הוא את הפנוסה. ואתה כל זה שיש הבטיח לסיסרול, כי זה סיפור שכולם מכירים סתם. אבל מה הנקודה? שאנחנו, קדוש ברוך הוא סדר את הבריאה, שאנחנו משפיעים לקדוש ברוך הוא, כביכול. זאת אומרת, כל הייחודים למעלה, פושט. אז אומרים שם יחד, כן? עוד יש כאלה שאומרים את זה לפני כל מצווה, לפני כל תפילה, בחב"ד אומרים את זה פעם אחת ביום, אבל יש לזה השפעה לכל היום, זה נמשך לכל היום. אומרים שם יחד, מה זה שם יחד? שם יחד הפשט, אנחנו מייחדים קיצ'י בריך שכינתה, זאת אומרת שהשכינה מקבלת השפעה מקיצ'י בריך, מי פועל? זה אנחנו, מצווס. אז כל סיידר השתלט שלנו, הכל נפעל על ידי אנחנו, פעולת שלנו, אנחנו פעם את הכל. אז אם אנחנו לא עושים ברוכה, עוד אנחנו לא נתנו לקדוש ברוך את השפעה, עוד פושט גויזל לקדוש ברוך הוא. הפרש הראשון על פי ניגלה, על פי פשט, מה זה גויזל לקדוש ברוך הוא? שאם האדם לא מכיר שהקדוש ברוך הוא הסיבה הראשונה לכל דבר, אז גויזל ממני את ה... אולי נקרא לזה זכות יוצרים, איך ועשו את זה בגלל אומרים את זה? שקדוש ברוך הוא משפיע מה... הוא הסיבה הראשונה. לא יש גויזל הקדוש ברוך הוא, גויזל כאילו הבעלות של הקדוש ברוך הוא, שהוא לא מכיר שהקדוש ברוך הוא בעל בית, הוא מייחס את הבטושקייט לקרוב המזולס. בסדר, זה פרש הפשט, אבל עכשיו מופעל יש ביותר מעומק. פשוט גויזל הקדוש ברוך הוא, בגלל שהקדוש ברוך הוא, וגם השכינה,
כנס ישראל הולך על השכינה. פרש הראשון היא, בשבור הכי דרך קודש ברוך היא, כנס ישראל היא, עם ישראל פה למטה. עכשיו, הקודש ברוך היא וכנס ישראל זה קיצ'י בריך השכינתה. והם מקבלים למעלה מחוכמה, מבינה, והם מקבלים מקטר. אבל איך מגיעים לקטר? כל השפועס אנחנו פעלים דרך הלא עצמם. עוד יהודי עושה ברוכה, אדם עושה ברוכה, שאת נהיה בדבורוי, זה מגיע עד עצמסימוס, ונותן פרנוסה לקודש ברכי, שפע. הקודש ברכי ניזון מה המצווה שלנו. מי שלא יצא ללמד את הנוס הזה ביום יותר, יודע שזה ספר שולם, אבוי נשקוי, זה שמה שאמרתי, מה הרגע בה, טוב, זה ספר לא כל כך קל, אבל זה הנקודה של הספר שם, מה שהוא, אבל זה עובר שם כחית השדר, מתחלה ועד סוף הספר. יש לזה גם בתרה עין זין, מיימר מהרב רשב, יש לזה מהרב, יש לזה מיימר קיצר, זה נויסל, שמדברים לזה בהמות בארבע מקומות, אבל זה פשוט בפשטס שישרוע מפרנס הלווין שבשמיים. אז אם אדם לא יעשה ברוכה, אז המים לגוית להקדוש ברוך היא כיפשו אותו. אני רוצה לקרוא את זה בפנים, אנחנו נסביר את זה בצורה נפלאה, מה זה קשור לירום בן אבות. חוברי לשמשו, ירום בן אבות, אני אומר לבד, מה עכשיו בהמשך. בואו נראה קודם כל, הם שלו דבורים בפנים פה, רק רגע. אוי. אוקיי. אז ככה, אני קורא את זה בפנים פעלושים, אומרים, יש דרך אחר, לביאר המיימר, על פי דרך הקבולה, על פי קבולה, ויגיע... נסבר על פי הסוד הגודל, הלושם לכך מהאמס, כי הברוכה שם צורך קורא, לא צריך חדק בלבד, כאשר חוש לרבים, תביא רבי זוהר בתמה מקוימס, בתמה פסוקים, ותילה תילם של הלוגוס מגלה מעניין הזה בהרייטים. מי פה כמה פסוקים, אתו יגנן כוח השם, ציר ירות חוטשי, דרך אגב יש משהו מאוד יופה, ואתו יגדלנו כוח השם, אז ביגדלנו יש יוד גדול. בספר תורה, יוד גדול. ציר ירות הוא תשי, יש יוד קטן, תשי, טוב שיהיה יוד. על זה שם יוד קטן. מה זה יוד? יוד זה היית ספירס. אז ואתו יגדלנו, אם יודי מתנה כמו שצריך, אז יגדלנו, אז הספירס גודלים, הם מלאים, הם מולה שפע, מולה ערכי. הפוך, זה לא תחות תשי, תשי זה מחליש, נחלש, אז היוד קטן. אז אם היוד של הקדוש ברוך הוא יהיה גדול, מה זה יוד? היוד ספירס יהיה מלאים, זה תולי בנו. תשי גם תולי בנו, אם אנחנו לא מתנהגים בו שצריך, אז היוד היא קטן. אז אני אומר פה שני פסוקים, זה לא כתוב פה, זה כתוב במקומות אחרים. ציר לא תחות תשי, ודור של רבי סייני ז"ל, אם היינו עושים תרומה את נשויין של מוקה, מתישים כוח של מיילו. מתישים הכוח של הקדוש ברוך הוא. מי פה עוד כמה מורה חז"ל, ש... הקופונים, זה אומר ככה. על פי הסוד הזה, יסבר, המאמר הנזכר בפנים, שגוית לקודש ברוך היא, קיין הקיצ'ו בריך השכנתאי, שמניה השפע, התואר, הבו, להם מלמיילם, המלך הולום, שהבינה, היא באה מבינה, לזו ולמלכוס, ולא מקבלים את זה. ממלך חובר אל יש משחיס, לרוב בנבות, מה כתוב בפוסק? בפוסק כתוב, ואומר אין פשע, מה זה אין פשע? פשע זו יש שפע. ירוב מלבות, מה הוא עושה? איגל הזוב, או איזה פירוט. אני קורא את השלו. אני קורא את השלו, אין לכם שלו, מה אני יכול לעשות? אין לכם שלו. מי שיש לו בבית שלו, יפתח את השלו, זה בשער אוסייס. או סקוף. עוד אין פשע,
אין שפע, שפה מעריך, אדם עושה ברוכה, מה אומר? ברוך אתו השם אלקייני מלך עולם. אז השם אלקייני, ליחד הוואי ועדנה. עכשיו ככה, יש פה רמד יופה, הוואי ועדנה, הוואי, שם הוואי, ושם אלקים יחד, כמה זה בגמטריה? חובוב ופייבוב, כמה זה בגמטריה? אתם מקשיבים? פובו ופייבו, זה 102, כן? 112, 112. פייבו זה 86, ועוד 26, זה 112. 112 זה יבויק. יבויק, יבויק זה אלו שטייבס, ייחד ברוכה קדושה. שזה ייחד קדשי ברוכה שכינתי. שזה כל הגימל קווים. אוקיי, אני לא אערך עכשיו בעניין של קבולה, אז אני מדלק פה, אז אומר שזה גורם, מה עושה ירום בנבות? ירום בנבות עושה עגל. אם האדם מתנהג כמו שצריך, אז פה עוד יש שם אלקים? אם לא, עוד יש שם אלקים, האלף למד מאלה מי איילה להיכו ישראל, איילה. איילה, מאיילה נעשה אוישס אולו. אולו, אולו זה כלולה. הוא מפריד את המי מאיילה. וזו אחת הצירון בנבות, שאומר איילה לכיכו ישראל, היפריד, איילה מן המי. אז כתוב ברש"י, בחומה, שיוסף היה ושם את הפרעה ממנשה, עוד שאל מי איילה, מי איילה הם, מי הם איילה, כן? אז רש"י אומר שם, שאין אמרו לברוכה, לא מו, כי הוא ראה שירום מרווק יצא מהם. אז ינקו לא רוצה לברוך אותו, מי אלה? מה זה מי אלה? כי ירום מרווק אומר, אלה לך לישראל. למרות שלא אומר מי למליה, וזה התוכן של הדבר מהיה. אז יוסף עונה להם, אשר נוסע ללקים בזה. מה זה בזה? זה קיים הנוואי. זאת אומרת, עכשיו הם ביחד. פירו את זה יותר בדורת אחר כך, אז הוא אומר, אז הוא אומר, יעקבין, אם ככה, אז כוחנו עליי ועבורכם, אני אוכל לבורך אותו. בקיצר, אני דלקתי פה הרבה דברים שאני רוצה פה להארך בפרט הפרטים פה, אבל בסוף הוא מסיים, מנוירו המאמר הזה, ומה ש... מדם גויז, כתוב בגמרא בבובסרה, מי שגויז למחווה ירפיל פריטה, כי לגויז לסנפשי. אדם שגויז למחווה לפריטה, גויז לסנפשי. קל וחוימר, מי שגויז למרבים. וקל וחוימר, מי שגויז למשכינה. ומה כתוב בגמרא? שדמי לירוב בנבות, שחוי תימחתם. עכשיו, כל הדברים האלה מדברים שאדם לא יש לברוכה. אז ברור שכל מה שאדם יותר מכוון, אז הברוכה יותר ברוכה. ברור שזה נתנו לי. עכשיו, מה רואים מכל היריך הספור? שהשפע תולי בברוכה. מתו, ותיגים ברוכס, גם תיגים ברוכס. כי הברוכס לא משכה שפע. יורי אוי זה ברוכה, אוי זה יחד הוואי ועדנה, בור אחד מהשם אלקייני, הוואי אלקייני, אז הוא גוי למשפו, מה משכה שפע? אז אם אדם לא יעשה ברוכה, אז חסר השפע, אין השפע. זה מה שכתוב בשלו. עכשיו, אני רוצה פה, יש פה קטע מאוד גם כאן מעניין, בלקית התויר מערי, בפרשס עיקב, רב, לא רואים את הרב טוב במצלמה. מעניין. רק רגע, למדתי לקחת את ספר. אני מנית. יש פה לקידי תוירה בפרשת עיקב, לקידי תוירה מערי, לא לקידי תוירה מעלת רבה. לקידי תוירה מערי. הוא מדבר כאן על ברכס הנהנה. זה הרי הידוע, לא ילך מלבד יחיות, למשל תרבה מיד הרבה פעמים, שאיך צומח לא יכול להחיות חי, במנדם בחי, צומח וחי מחי את המדבר, איזה יכול להיות. אז פה הוא אומר ככה, אני קורא את הלושי של חיים ויטל. לא ילך מלבד יחי יהודום,
כי על מוי ציפי הוויה יחיה אדם, מה זה מוי ציפי הוויה? שמה שיוצא מפיו בהבריא אל הויצי מנורץ, כל דובר ודובר, אויס הדיבר נכנס באויס המוזן, והוא מחי את אדם. אז מה מחי את אדם? הדבר הוויה, לא הוויטמינים מחיים, הדבר הוויה. ולא חיים צורך לבורך על המוזן. אני אקפל מבפה הנקודה, אומר ככה, מה מחי את אדם? לא הגשתוף, החי יש לי כיב אחד. השם, כדאי שהחי שחי את אדם, בזה שיהודי עושה ברוכה, בזה מעורר את החיות. אז בואו נגיד ככה. היום אומרים, הטבעונים, שכל ה... מה שקונים, קונים, זה מתואס, זה חיות, זה לא חי כבר, כן? שאולי את הדבורים, חיים, טרים, ירוקות, פרות, זה בגשמיס, ברוכניס, החיות של המחל זה הברוכה, החי של הכי. יהודי עושה ברוכה, מועלים את החי. יהודי עושה ברוכה בלי כבונו, עוד כאילו אוכל מת. הוא איכל, לא איכל שם בחיות. בגשמיס, מה איכל בלי ויטמינים? אנחנו שולי אתם שום דבר, הוא יאכל אכל אחד, אבל הם לא מוסים לו שום דבר. וזה מה שאומר כאן, ללושן של הרי, אומר, לכן צורך לבורך על המוזן, כי על הברוכה, על ידי הברוכה, מאויר על החיות. אדם שלא עושה ברוכה, מאויר את החיות. אחרי הוא מלהפך, כשאויך בלי ברוכה, שלא נסויר על החיות שבו, אז אוכל לא ייתן לחייס. וכן הרשויים או איכלם בלי ברוכה, אז הנפש שלהם לא ניזם, כולל איך מהו יחי אודם, כי חייס הנשום לא ידעי המייכל, כי על כל מויצי פי הוויה יחי אודם. וזה הברוכה, המויצי בפה, הנציץ קדושה. אוקיי, אמר פה בריך את זה בעיון של קבולה, אבל מה שכתוב פה, מה שרשום מאוד, שעיקר היא הברוכה, והוא אומר, בגלל זה צריך מאוד להיזהר, לעשות ברוכה בכוונה. כי אדם עושה ברוכה בכוונה, אז הוא מועל את החייס. ואם אדם לא עושה ברוכה בכוונה, אז הברוכה עצמו הוא מת, אז איך הוא מחיה. הלושן הוא ככה, צורך ליזר מאויד, לוחן צורך ליזר מאויד בברכס הנהנן, לא אמר בכוונה גדולה. כי הכוונה גדולה זה מעורר. עכשיו בואו נדבר קצת פרקטי. אדם עושה ברוכה, כן? פשטס. זה כשהלביש מסביר. זה תודה לקדוש ברוך הוא. איך נראה התודה, אדם אומר תודה, בלי הוא מחבל כלום. אתה ממלמל מתחת לאסון איזה מילה, תודה. איזה מין תודה זה? זה לא תודה בכלל. אדם צריך להגיש ברוכה, קודם כל שתי דברים. א', אתה מדבר למישהו, אדם אומר לעצמו את הברוכה. אתה בורך, אתה השם, אתה מדבר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לברוכה, אז תחשוב למי אתה מדבר. עוד מעט אני סיפור להקר שיחה מאוד יפה מהרב הקודם בקשר לברוכה, לפני שאדם עושה ברוכה, צריך לדעת למי הוא מדבר, וצריך להרגיש שאני אומר תודה רבה. זה כל הברוכה, אדם קם בבוקר, פתח חיוונים, זוי כפקי פיפים, כל הברוכה. זה הקורס קריבה. עכשיו, אתה על עצמך, מי שלותן לך משהו מתנה, ואתה אומר לו תודה, ועל התודה הוא משל לך. יש כאילו דבר אין כאילו דבר בעולם, כן, התודה, זה התודה כבר, לא. הקדוש ברוך הוא נתן שכר על התודה. כי גם התודה היא מצווה. יודם, התודה עצמו, מה היא בהשפעה? אבל כאילו, בוא נגיד ככה, אדם נותן לך משהו, ואם אתה תגיד לו תודה, היא תראה עוד פעם. אז מה יהיה? תגיד עוד פעם תודה, ועוד פעם תודה, וכל פעם שתגיד לו תודה, בשביל התודה בעצמו היה, הוא נותן לו. התודה מועיל את ההשפעה. כל ברוך השביל עושה, ממשיך שפע. אז... לא יהיה לכם בסבס תנוג עם גשמיים, בוסה ודוגים, אבל שבו לכם שם המסחר. מה אלו, זה מצווה?
אדם צום יום כיפה שלא תמסר למצחה, נו, מבין? אדם קונה תפילן, קונה דלת מינה, מצס, הרבה כסף, שם מסחר, בסדר, יגיע, עשה משהו. אדם אוכל שבס, בוסף ודוגי, כל נתמי, משם מסחר, אבל תחת גדים משהו קובע, יודם את האמיץ, ואפילו אדם נהנה מזה, מקבל שכר. אז פה יהודי עושה ברוכה, לכל הוא ברוכה כבר, הוא קיבל כבר, אתה קיבלת, ואתה אומר תודה. ועל התודה עצמו, בשביל לכם שאולו לך שכר. עכשיו, כל זה נכון אם אדם מכוון. אם אדם אומר ברוכה בלי כוונה, אז יהיה לו תודה, זה שם דבר. הוא ממלמל מילי. מה אמרת עכשיו? ברוכה זה תודה לכם שבורכי. עכשיו, זה, מה יהיה ברוכה? זה לא רק בערך שנראה, מה זה מה יהיה ברוכה? מה יהיה ברוכה? זה כל התפילות, כל התפילות. מה אחרי זה של מה יהיה ברוכה? רבי של מה יהיה ברוכה זה שלוש פעמים שמונה עשרה, שזה לערך כבר 60 ברוכות, קצת פחות, 19 ברוכות כל פעם. יש בבוקר ברך זה שחר, ועוד הפעם, אז זה כבר 80 ברכות, לערך, פלוס, פלוס מינוס. יש לך היום, פה שום, יש לך כבר 100 ברכות. 100 ברכות, רוב הברכות זה התפילות, זה רוב הברכות. כשאם אדם מתפלל, חס ושולה, אם אדם יש לו חולה, אז רפואה אני אומר בכוונה, כן? אדם שחסה לי בפרנסה, אז ברוך עליי אני אומר בכוונה. מה עם השאר? צריך כל דבר בכוונה. כל התפילות. אדם צריך, שתי דברים, אדם צריך להרגיש שמדבר למישהו, אדם מתפלל וחפלב, כאילו אפילו לא מרגישים, אתה מדבר למישהו. מה זה למישהו? אתה מדבר לקדוש ברוך הוא. וזה זה א', ד', זה את האמת. אתה מתפלל, אתה מספר לך, אתה צריך לדעת למי אתה מדבר. ולהרגיש שאתה מודה לי, באמת מודה לי. כי בעצם איך שהלביש מסביר את זה, זה בעצם כל הנקודה. כי כל הנקודה, הבעיה היולום המתו בגלל שלא הכיר בפרבוסו של התקדוש ברוך הוא. ועדו למלך, ותיק עם מאה ברוכס, אז מה תיקן? אם אדם לא מכיר בזה, אז לא תיקן שם דבר. מה עשית? כל המאה ברוכס היא שיהודי יכיר תויב על הקדוש ברוך הוא. ועוד היא פותר למאה ברוכס. ועוד היא פותר, ועוד היא פותר את מה שקרה שם, שמתו. בקיצר. וזה אקטואלי גם היום, כי כמו שהשלום מסביר, כי זה ממשיך את השפע, אז... להמשיך שפע, וטוי ועניר ונגלד, אין דובר טוב יותר מזה אם מה יהיה ברוכס, כי מה יהיה ברוכס זה ברוכה במשוכה. ברוכה במשוכה ממשיך עם השפעה. אז קודם כל, נוטל הקודש ברכי, ונוטל לשכינה, אם מילא, אם למעלה יש לקדוש ברוך הוא ויש לה שכינה, אבל גם למטה יש, כי זה ככה הולך. אם למעלה יש ייחוד פשוטה, איך מגיע השפע פה למטה? על ידי שיש ייחוד למעלה, אז יש פה, גם למטה. אבל אם אדם מפעל כמו שצריך, או אם ברוכס בקוונה, אז הוא פשוט עושה, תואב על עצמו, חוץ מה שעושה למעלה, פועל יהודים, פועל כל הדברים האלה, אחרת הוא גויז לקודש ברוך הוא. פה זה ההפך. אבל גם הוא מקבל שפע, ככה מקבל שפע. זאת אומרת, שהמאיה ברוך הוא לא סגולה, זה שרצה לבוא לכל הנקודה להעביר. המאיה ברוך הוא זה פושט, זה הדרך, הדבר ותיק מאיה ברוך הוא, זה סגולה. זה לא סגולה. כתוילה זה סגולה. זה לא סגולה. זה הדרך, כי אם יהודי עושה ברוכה, גם מה שהלביש אומר, שזהו היה הסיבה לדבר, וגם צד השני, אם יהודי עושה ברוכה, אז בזה, מה משהו שפע, מה אלה? מה אלה, חס ושולם, אין דבר. כי עד רב, ממשיך חייז, ממשיך עם שפע, והכל הולך, מה שצריך להיות. הדיבורים ברורים, אני רוצה פשוט להסביר את זה, שזה נגע גם היום, זה לא סגולה, זה פשוט זה הדרך להמשיך. אבל זה צריך להיות הקורס טויבה. אם אדם לא, אלא הקורס טויבה, זה לא הקמונה. הקמונה היא שיהיה ברוכה, פשוט להודות לקדוש ברוך הוא. כי זה היה הבעיה,
ממילא, זה הפתרון. הדברים מובנים. יש מישהו שאלה? שומעים? שומעים, שומעים. הדברים מובנים? כן, מובן. יש פה... יש פה שיחה מהרב הקודם, בטוב שיין גימל, רק רגע אחד אני פותח את זה פה, שנייה. זה עמוד 143. אז יש פה סיפור כזה. היה הרד"ץ, רבי צבי חיים. המנהג שלו היה כל יומוף, שליפה שעושה ברוכה, על כל מייכל, על כל משקה, ושום את היד שלו, היד הימין שלו, על המצח, כתר של בן אדם שצריך לזכר משהו. שאלתי אותו, כך הרב מספר פה, הרב קודם, שאלתי אותו, מה זה, שלפני כל ברוך הוא שם את היד שלו על המצח, מה זה? הוא אמר לי, שמתי שהיה בגיל 12, אז אבא שלו הרפרץ חיים, לוקח אותו ללבביץ' לצמח צדיק, מתי שנכנס לרדה, אז הרב מאוד קירב אותו, בין הדברים, אז הרב אמר לו, הרב אמר לו, המילים האלה. אני אקריא ביידיש ואני אתרגם את זה. פולג מיר, ור אוי סיינגל. תקשיב לי, תפסיק לי את ילד. מתי שאתה צריך לעשות ברוכה, המייך לא במשקה, אתה צריך להגיד בוא ריחתו, אז תזוכר למי אתה אומר בוריך עתו. זה הלשון של הצמח צדק, מה שאומר לרד"ץ. אז זה הסביר לו, לא מבלפני, לפני כל ברוכה, הוא שם את היד ימין שלו על המצח, וכאילו אדם מועצה לזכר משהו דבר עמוק, כי לא עשו הילד בגלל 12, אז הוא כל, לפני כל ברוכה, אז הוא חושב, למי היא עושה ברוכה. כך אמר לו, עצם מצבת. אז יש פה שלו, בשלו אחר, זה מה שקראתי שום, וגם כמשאר עושה יש, בעוס אמונה, זה הולך לפי אלו בצפו, אז יש פה, משאר עושה יש, רק רגע, אני פותח את השלו, צריך לקבל, מתי שאדם קם בבוקר, זה נמצא בשער אוסיאס באוס אמונה, אז ביד רמה,
זה בעצור שיד רמה, זה באוס ממהי. לקבלו המון, כשהוא דמוי מלמטוסו, על יעסק שום עסק ביילום, ולהידבר אפילו דיבר איכות, רק יפנה וירחוץ, יחשב בבוי ראוי למסבורך במחשוב הדבוקה, כי היא איכות יוחד עם יחד. ויחשוב כי מלך מלך המלוך מקודש ברוך, היא רב ושאל את עיקר ושאול של דקל אלמין, ויסתק בשמה המיועץ ויחשב בליבוי, בקיצר אמר פה בעריכס, זה יסבולנס, מה שאנחנו לא אומרים כל הזמן בחסידס, ותו בשלו, שאדם צריך ככה לקום כל בוקר ולחשוב על כל זה. ואז יתחיל בורך עתו השם, בשביל זה אני מביא את זה, זה ממש מה שרצים מחצה לקומה לו. אז לפני שמתחיל בורך עתו השם, עוד יסבוילים בזה, שיש בורך עם המל הכלל, וסויב הכלל, וכל הגורם האלי, ואז יגיד בורך עתו השם, ואחר מחשוב הזה, זה הסיום של המילים, ואחר מחשוב הזה, יסחיל בברוך בורך עתו השם. זה מה שצריך לתאר לה, זאת אומרת שלא טוב שמחה ככה לברוכה, ברוכה תרשם, אפילו לא יודעים מה הולך לבורך, הם צריכים להתחיל לחשוב, רגע, אז ברוכה אני צריך לעשות עכשיו, שקל בפריאז, בפרדומו, לפני את הברוכה צריך לחשוב למי אני הולך לדבר, ולהרגיש שאת מדבר למלך גדול, ואת אומר לו תודה, ברוכה אתה השם. שום. קצת בנשמוסי, וכן הלאה והלאה והלאה, כל הברוכס, ודרך זה כשומר עשה, כל ננדורס, השוויני, וכל הברוכס הברוכס. זה באופן כלולי הנקודה, יש פה עוד מעט הרבה הרבה, יש המון המון דברים לדבר על הברוכס, אבל קודם כל באופן כלולי, מה שדיברנו היום. אז עוד הפעם אני מסכם, דיברנו על הגמורה, של דבורים מאוד חריפים, בלי כל ביור, שמי שלא יעשה ברוכה, מובן שמי שכן עושה, אבל לא חושב מה שעושה, לא חושב מה שמדבר, אז גויזל הקודש ברכי. יש לך יותר גרוע מזה, גויזל מהקודש ברכי. אתה לעצמך, אדם יגזור משהו, לכן שלא איזה חטא גדול, כן? תקשיב לעצמך, אדם יגזור מהמלך. מלך במוחץ, כן? אתה לעצמך, מי שיכנס לבית של הרבה ויגנוב שם משהו. אני לא יודע, חסידי שגנאי בה. אבל זה פשע. אדם יכנס, לא רוצה להציל את שגנאי, וסתם רוצה להתחשק למשהו. אדם הולך לבית המלך והוא עולה, גויס לקדוש ברוך הוא. והגמור נתן לו תואר חבל ירום בנמוד, זה תואר מאוד מאוד לא נחמד. ירום בנמוד זה סמל, הסמל של הרוע. הוא חבל יש משחי, אז לא כתוב, לא יעשה ברוך, אבל מובן שכל מה שהברוך הוא פחות טוב, יותר דומה. והפוך. כל מה שברוך יהיה יותר טוב, ולדעי שמתרחק מזה. ואף כך נאמרנו את הפרש הפוסות, שגוי תלה כשברוך יש, זה המון, זה משהו, משהו אדיר, מה שדיברנו. כל ברוך השגילי עושה, זה מצעסן מן התויר, מקיים מצעמון. אתה נפלת לי את האוכל הזה. אתה מבדר את כל הברוך, אז אתה פותחת לי את עניים היום בבוקר, ואתה עוזרת לי לקום מהמיטה, ואתה רסירים, זה עקב כפיפים, וכן הלאה והלאה והלאה. אז כל ברוכה שאנם עושה, כאן מצמור. עכשיו, מה שמן לגח, וגם גורם שפע לעם ישראל, מה שהוא מתחיל להפיק כמורה. כי הקדוש ברוך הוא מתפרנס מזה. מה שאנחנו עושים ברוכה, זה פועל למייל יחד כשבריך שכינתה. זה מהי ברוכס. על פי חסידס, מה זה מהי ברוכס? יחד סייף למעלה. זה יש על מהי ברוכה. יש איזה בריך, אז מי שרמד ללמוד את זה. אם כל יש איזה בתוירויר, בפרשת ברישיס, להובין עניין הברוכס. יש עלי המון המון במה מקומות בצדס, אני יש לה, מה זה של הברוכס, מה זה ברוכה? ברוכס זה השפוע, מה זה בורך? בורך זה השפוע, זה לא כמו שלומדים בורך. יש כאלה ראשונים שאומרים, מה זה ברוכה? זה בשביל את אנחנו נלמד להכיר תוירויר. זה בשבילנו. אבל זה על פי חקירה, לא על פי חצידס. אפילו ברשב"א כבר, רשב"א גם אומר שברוכה זה לא רק בשבילנו, זה ברוכה זה המשוכה. לא שנו, מה עבר יחס עד איפה? זה כבר בראשון מזה כתוב. זאת אומרת, שוב, שלא יש ברוכה, אז קודם כל משהו, הוא לא לבט את אמונה, והוא גויית למה קודש ברוך את השפעה שלו. עכשיו, מה שהרי הקודש אומר, שכל מועד פעילה יחי אודם. החי שאדם מקבל, זה מהברוכה שהוא יש בכבונה. אדם לא יש ברוכה בלי כבונה. חסר חיות. עכשיו,
יש פה קצוות. אנחנו בכלל לא עושה ברוכה, בסדר, אבל גם אדם עושה, אבל לא מכוון. אבל תראה במסביר בבכס המוזן שם, אדם עושה בבכס המוזן, אבל זה על דרך כמו, איזה ברוכה, ברוכה זה לא. סולן, זה מצמייסי, יכולים לצל, יש נקוון שם, אני מריח בעליהם, אבל עצם המייצה הוא מצווה, כן? דלת מינה, מצה, יש דברים שהתויכם של המצווה, זה המצווה, מה זה ברוכה? ברוכה זה תודה. אתה לא מכוון למה זה תודה, אז לא אמרתי תודה בכלל. לא כמו תפילין. תפילין, המצווה, יש מייסה המצווה, כאן המצווה. יש כבוד, סבא לברוך ללב, בסדר, זה. גם לא עשית, המייסה עשית. אבל פה כל הברוכה היא של תודה לקדוש ברוך הוא. אם אתה לא חושב משהו תודה ולמד את תודה, לא אמרתי תודה בכלל. אז הוא מלמד אותו איזה מילים שם. עכשיו, זה נגע לכל הברכות, שזה כל היום, כל השמר עשרה וכל התפילות וכל הברכות. כל הבוריך אותו, בקיצה, מה בואי תנדף. אוקיי, זה בשביל היום, יש המון המון לדבר פה, אבל זה באופן כללי, ככה, נקודה כללית, קצת קצת לאור בהחשיבות של מי ברוכס, ולא מזה עוצר את המגיפה, וזה לא יסגול, זה כפשוט ממשיך כל השפוס. יש מישהו שיילר? לפי זה, האם יש מיילה מיוחדת בברכת הנהנים שהוא ממשיך את זה לתוך... הפרנוס של הקדוש ברוך הוא יותר בדברים גשמיים, חודר בתוך הדבר הגשמי. סתם יש מיילה, סתם יש מיילה. האריה קודש מדבר בפרשתאי כן ועל ברכת הנהן שם. הוא מזכיר שם גם בסמיצלס, אבל הוא מדבר שם שהחי שאדם חי זה לא מהאוכל, זה מהברוכה. וכדאי לאויר את החי, אסור לעשות ברוכה בקוונה. גם יש ברוכה בקוונה, הוא מאויר את החיות. לגבי השפע שהוא... זה השלור שאומרתי, זה ממש, ממש מרדי, כי באמונה, לא, אני דברתי על שני שלוס. שניהם זה בשער אוסייס, אחד היא באוס קוף, ואחד היא באוס א'. מה שאומרתי עם אוס א', עכשיו בסוף, זה ממש מה שעושים בצדק, הוא אומר לרדץ. לפני כל ברוכה, שיחווה, מה הוא הולך להגיד, למי הוא מדבר? זה ממש מה ששלו אומר. בסמכסי זה בקיצר, בשלו זה בריחס, זאת אומרת, דבר שאומר, כדם, לפני שאדם אומר, בורך אטו, יסבוינה מי זה האטו הזה. לקראי, לראות כל מה שאמרתי, אני ממש לכולם שהסתכל לי בפנים, ואיסיס מחכימס, וגם אני דלקתי הרבה דברים, אני אמרתי ככה, אני לא פה שורה, שום שורה, ולראות שזה בפנים, זה פשוט דבורים לפלויים. אני אתן עד הפעם מר המקומות. אחד הוא מראי בעתי בלכית התויר מערי, בלכית התויר מערי פרשי זייקב, בפנים ולמדת טעם המצווס, בשלו, בשער אויסייס, אחד אוסקוף, בהצוס יד רמה זה ריש מם דלת, בשער הצוס זה מסתם אחרת קצת, בשער אויסייס,